עוד ולוג של טירוף. עכשיו אני עומד לטעום כל מיני דברים, סלות דברים, ולדרג אותם מ-1 עד 10. יאללה, בואו נתחיל. נתחיל מקרמבו. אוקיי. טעים. כמה אתה מדרג? 5. אבא. אוקיי. גחוס. ממש עשית פה חלב. יין. נתחיל מהחלב. נמשיך מהחלב. זה לא יודע, אני מאוד אוהב חלב. איזה חלב? אוקיי. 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 עכשיו נדרג. הקרמבו. אפשר להגיד 5. החלב. לא ראיתי חלב כזה מהמאי 2. וזהו, זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהניתם, נתראה בסרטון הבא. ועכשיו, השיא שלנו צריכים להגיע ל100,000 לייקים. מטרות גבוהות. ו100 עוקבים. אם אתם מגיעים ל100,000 עוקבים, אני עושה טייק 2. ביי ביי.